מכירה אותך. מעבירה שעות בתרבותים, מחטיפה לבעלי טבעת זכוכית בפנים, בשביל מה? מקום שלישי זה מכובד. גל אייסטר, זה בא מפלסטי. אני עם המזל בא נגד הרוח. מנהל אישי. אני יודע את העבודה שלי. טסי הקונדוקטור ברכבת, העבודה שלו. טסי! מה, חוזרת הביתה? ואם כן? זה רק אכפת לי. חצה, דרומה. ראיתי במועדון מודעה על מזדמנות הדרום באליפות הארץ לימודי שנות ה-60. מתי? עוד יומיים אתה, פתאום, חודש אחרי עלילה. המקום הראשון זוכה בנסיעה לטורקיה. אליפות אירופה! לימודי שנות ה-60, כן. חברה שלי מהערבי מתגוררת עם שותפה בדימונה, עובדת כימיקלית או משהו. נעבור עליהם יומיים, להתאמן ולהתארח, נחזור לפה למועדון אוקטובר, למסלול. יש לה חופש של אלופה. אלופת ההקרבות. לא, בכלל לא. מה לא? רציתי צרפת, יצא לי טורקיה, מה לא? בכלל לא. טוב, צריך לדעת, איך מתחלקים? מתחלקים במה? בפרט. הפרט. זה הפרט. מגיע לי שליש. מהמזומן. זה אתה אמרת, שליש מהמזומן. שליש מהכסף של מקום ראשון. לא יצא לנו מקום ראשון. אני אשמה? אני אשם? לפחות מגיע לי קצת כיסוי המשרד. טוב. אני השקעתי בך כמה שעות. אני לא מאמינה. אז מה אתה רוצה? שאשבור את האייפל ואתן לך שליש? מה? עכשיו שהמגדל יהיה אצלי. מה? אני מעריך אותו ב-250, 300, קישוט חסלון. את כבר עוד יומיים, זה לך מזומן והחלק שלה. בחלומות. אז אפשר גם אחרת. תני עכשיו מהמזומן נפרדים במקרה שלה. אתה רוצה ממני כסף? אין. כמה שלה? אין עליי כלום! בעיה. זה הפרט שלי! היה לנו הסכם שרון. על מקום ראשון! לא לקחנו מקום ראשון. שמע אותי טוב, היה לי לילה מעצבן ואני כבר שעות לא בשליטה על עצמי. גם אני לא. עוד צעד אחד, אני נשבעת, לוקחת את האייפד, תוקעת לך אותו בעיניים ומעברת אותך, אני לא צוחקת. גם אני לא צוחק. מה זה שאתה? שרונה, רגלית מקצועית, אני המנהל אישי, תכבד את זה. אל תשתיני עליי ואני לא אשתיני עליי. כי אם לא, אני מוציא לשם של רקדאית, צרופה פה בענף. מילה ממני וגמרנו. זה הפרט שלי, המגזר שלי עבדתי בשבילו! גם אני. לא כמוני! אני הוצאתי את עצמי מהבית לשוטטות ועבדתי, והגזרתי ורקדתי ונתנו לי את הפרט בשביל כל זה! לא נותנים אותו לאף אחד! אני מכבדת אותך, באמת. אותך ואת היזמות שלך ואת המקצוע שלך. רק אין לי תספן. שאני אומרת, מבקשת, לוותר לי. זה רק מגדל פלסטיק מחורבן בשבילך, נכון? זה הכל. אני, בשבילי, תוותר לי. לא יכול. למה? לא יכול לעשות, זה לא יכול. למה? כמה אני צריך לקום עם עצמי בבוקר, הייתי רוצה לוותר לך, לא יכול. מה? אתה יודע? אני רוצה לשכב איתך. לא? אני אמרתי משהו לשכב איתך, מאיזה עולם את באת? אני חייבת לך, נכון? כן. הטענות שלך צודקות, רק שלי אין. אז תפוק אותי ונפרד כאלה. אתה ליזמות, אני לרקדנות, זה מסובך? אני הזונה שלך? אתה בתוקפנות או בעלבונות? תחליט. מורידה לי את התחתונים. יש לך רעיון אחר? מה את חושבת שאני? לא יודעת! שיחת זכוכית מגדרת בשביל לקרוא לך את המוח! מה אתה רוצה? רוצה את האייפד? קח! זה לא חשוב לי יותר! לא נכון, ספק.